Careful! Mimul! אני לא רואה. על האבנים. לא ראיתי אותו, ראיתי, שמעתי את האש, אבל לא ראיתי אותו. ליד ה... די, רופיר, יכול להיות שהוא יראה אותך משם. הוא ליד הטרקטור? אחי, אני לא יודע, אחי, הוא הוריד אותי עם דרך החלון ב-40. הם פה, הוא פה בפינה. תרים את יוני, אני אחופה. לאן אתה עולה? לאן אתה עולה? תגיד. גמרתי אחד. חבר שלו בא. הורדתי את השני. שניהם מתו?